לראות. תנחשו לאן אני הולכת. אני לא אעלה לכם, אני רוצה לעשות לכם הפתעה. אני כבר התחלתי להתאפר, אתן לא מבינות לזה, גם אני אפייש לזה. אנחנו נתנסה ונראה. אין, אני יודעת מה אני אומרת. וגם לשפתיים, וגם כסתומק זה וואו. שמתי את המשזף הזה. מערבבות אותו עם המייקאפ שלכם, ומי שרוצה משהו עוד יותר קליל, שמה פשוט רק אותו לבד עם קרם לחוט. ומי שרוצה להתקדש במחיר מושלם, לא צריך לשפוט את הכיס.